זה מה? גיל נפלא, כל כוכבי האורות הגדולים. כל החיים חיכיתי להיות בת 40, תן לי להיות בת 40. המשטרה סיפרה לי מהתוכנה, מהפגסוס. נכון, פגסוס, אני לא על זה. בוא נעשי, אתה מחזיק. אתמול, יום עצוב מאוד עבור קהל גדול מאוד בישראל, באמת אחד מגדולי הדור ומנהיגה של לא רק קהילה, אלא גם ציבור, גם מנהיג רוחני, עוזב אותנו ונטמן בבית העלמין בבני ברק, אבל לצד זה, בעיניי לפחות, אחד הימים המרגשים יותר שעברנו פה הרבה זמן, ואחד ממפגני הכוח והאחדות. אתה יודע, מדברים הרבה על הפגנת המיליון במחאה החברתית, שלקח לבנות לדעתי חצי שנה או שבעה חודשים של עוד הפגנה ועוד הפגנה, עד שהצליחו להוציא מיליון איש לרחובות. ואתמול, אתה נכון שלשום במוצ"ש בערב, במוצ"ש, בשמונה בערב מתפרסמת השעה של הלוויה, בשעה 12 בצהריים כבר יש 3/4 מיליון או מיליון, המשטרה לא סגורה על המספרים, לפחות 750 אלף איש, יוצאים מהבית בהתראה של 24 שעות, לחלוק כבוד אחרון לאיש, בעיניי זו הייתה תצוגת תכלית מהמרשימות שראינו פה, אם לא המרשימה ביותר שראינו פה באמת הרבה שנים. עוזי, אנחנו נסיים איתך, כי אתה אמרת שיש לך איזו היכרות עם הרע, וגם היית בלוויה אתמול. אז היידי, בוא נשמע איך את ראית את האירוע הזה. באמת, אני, אותי הוא הותיר נפעם, ממש נפעם. כן, כן, בעיקר הבכיות של של האנשים שם, זה ממש, זה, כל אחד לוקח את זה בצורה הכי אישית שלו. ראית ילדים שפשוט בוכים כמו שנגמר להם, בעצם סוף העולם מבחינתם. האמת שהוא גם גדול הדור מבחינתם, נשאר רק אדלשטיין. זאת אומרת, העולם הליטאי איבד את כל הגדולים שלהם. שהוא בעצמו ב-98. שהוא ב-98. עד 198, נאחל עוד 100 שנה. כן, כן, הם מבחינתם... לא 98, הוא נוגע כבר ב-99, באפריל הוא ב-99. שיהיה בריא, באמת, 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 שיעריך, אבל באמת... כן, כבר לא נשאר להם גדולים. אבל אני רוצה כן לחזור לעובדה הזאת שהציבור הזה, שאנחנו... שחלק גדול מהציבור הישראלי לא מבין את העוצמה שיש בו ואת הכוח העמוק שבו, מצליח לשנע את עצמו, בלי לוגיסטיקה, סליחה על הפופוליזם, בלי עמותות מחו"ל, בלי תמיכה, בלי גב, בלי תקשורת, בלי סמארטפונים, בלי מערך הסעות מאורגן, כן. בלי... פשוט יוצאים אנשים. הכל מפה לאוזן. מיליון איש. לגמרי. והתראה כזאת, זו עוצמה שאני חושב... אני ראיתי את רב חיים קניאבסקי לפני כמה חודשים, כשהוא הגיע לויז'ניץ, למדרש של רב סרול הגר. היה את האירוע הגדול של חגיגת ההיכל. איזו התרגשות אחזה שם עכשיו. זה לא מקובל שרב ליטאי מגיע לתוך המקומות החסידיים, אבל הוא, יש לו היסטוריה של הסבא שלו, שהיה חסיד בעצמו. רב קניאבסקי הלך עם שטריימל בשבת, הוא הביא איזשהו ורמקייט, משהו חמים, איזה חסידישקייט לתוך הליטאים. לא ראית עד שהוא הגיע לתפקיד, לא ראית את הליטאים כאלה קופצניים וכל כך... זה יחסית מוזר, כי הרב שח היה מוכר ציבורית יותר. אלישיב היה מוכר יחסית, כמובן, ציבורית. והרב שח היה ממש ממש מנוגד לחסידים. אתה זוכר שביתד נאמן לא כתבו שהרב מלובביץ' נפטר, לא כתבו. אלמלא הקורונה, לדעתי, כמעט לא היינו שומעים את שמו בציבוריות הישראלית. הקורונה העלתה אותו לתודעה של הציבור הישראלי היותר כללי. הוא היה נחבא מאוד אל הכלים, ברח מ... לגמרי, כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו, זה ממש ככה. אירוע מאוד מאוד מרשים. איך אתם ראיתם את האירוע הזה? אני רוצה להגניב איזשהו מבט השוואתי. הרי לוויות גדולות של דמויות דתיות התקיימו גם בדתות אחרות. בהחלט. אצל נוצרים למשל. אבל מה שמבחין אותנו, את הקולקטיב היהודי, מהנוצרים במובן הזה, זה העובדה שהאיש שנטמן אתמול בקהל, בהשתתפות של קהל גדול כל כך, לא היה ראש ההיררכיה הרשמי. הוא לא עמד ברשות של מוסדות שהפילו על כל העולם היהודי וכו'. כל כוחו היה בלמדנותו, בערך האינטלקטואלי שלו, ביכולת השכלית שלו. וזה קיים למיטב ידיעתי רק אצלנו. רק אצלנו. וכאן יש איזו פינה חמה, ולא משנה מה מידת העדיקות של כל אחד שיושב פה באולפן בקיום המצוות. יש פה משהו שאנחנו יכולים להתגאות בו, כולנו. לא הכוח, לא הדיוויזיות שעמדו מאחורי כבוד הרב הכריעו כאן, אלא עובדה שהוא היה תלמיד חכם. וזה כל כך ייחודי לעם ישראל. באמת רוצה להוסיף פה שתי נקודות שקשורות לזה. א', באמת אני מתחבר לדברים שאומר פה אריאל.
בתור מה שנקרא, מי ששייך לציבור המסורתי, ואני חושב שרוב הציבור זה שאפילו אנחנו קוראים לו חילוני, הוא ציבור שנמצא איפשהו על הסקאלה ברמה היהודית ובאמונה שלו בקדוש ברוך הוא ובאמונה היהודית. אני חושב שבאמת, אם נוציא רגע מהמשוואה מיעוט, שאולי קצת זועף, קצת קולני, קצת מעקם את האף, בסופו של דבר יכולנו לראות את היופי הישראלי בהתגלמותו, את הכבוד שרכשו. אני דיברתי עם הרבה מאוד אנשים, גם בפנים אל פנים, גם ברשתות החברתיות. אתה רואה את האופן, את הכבוד שרוכשים בעם ישראל, בציבור הישראלי, באמת לרב חרדי, לגדול הדור, שגם רבים מאיתנו, וגם אני אישית לא יצא לנו לפגוש את הרב זצ"ל, אבל בסופו של דבר יש כאן איזשהו משהו שתמוה אפילו ב-DNA שלנו, ב-DNA הציבורי שלנו. בישראליות שלנו, ביהדות שלנו, שמביא אותנו לרכוש כבוד ולתת כבוד למישהו שמסמל בעינינו, הייתי אומר, את הבית שלנו, את המקום שממנו באנו, ואליו אנחנו הולכים. בסיכומה של שנה, שבה הקהילה החרדית סובלת לדעתי את אחת המהלכים של הדמוניזציה והדלגיטימציה הקשים שהיא חוותה מזה הרבה שנים, גם על רקע הקורונה, גם על רקע דברים אחרים. והנה, אתמול ברגע הזה, וצריכים לומר זכותו של הרב קניבסקי, אדם שברח באמת מהתקשורת, הוא לא היה כמו שמכונה סלבריטי במרכאות, אי אפשר לקרוא כמובן חס ושלום לרב סלבריטי, הוא לא היה דמות מוכרת, ועדיין, באמת, שלושת רבעי, ארבע חמישיות מהציבור אתמול בישראל, הרכין את ראשו, אני חושב, ככה אני הרגש. נכון, נכון, ואני באמת רוצה גם עוד פעם, בנקודה השנייה, זה גם באמת, גם להצטרף לדברים שאמר פה אריאל, לא רק בהקשר של אנשי דת מאומות אחרות, תחשבו באיזה מקומות אנחנו יכולים לדמיין בכלל ללוויות המוניות מהסוג הזה. רק אצל נשיאים, ורק אצל ראשי מדינות, ורק אצל מלכים. לא, אבל גם מעבר לזה, אני חושב שגם מונרכים בבריטניה וגם... זו הלוויה הגדולה בתולדות המדינה הייתה. נכון, והדברים האלה אצלנו מראה שבסופו של דבר העם היהודי, ואני בכוונה מכוון פה שנייה על יהדות, כי זה משהו שהוא חשוב בעניין הזה, יש פה באמת, ואני מצטרף לאמירה, יש פה הערכה לתורה, לכתר התורה, ליהדות, ללמדנות, לשקדנות, ועוד פעם, למשהו שאני חושב שאנחנו יונקים ממש מבטן, מלידה, וזה היה באמת מרגש מאוד לראות. הולצמן, איך אתה ממושבך חווית את הדבר הזה? שמע, אני לא אגע בעניין של היהדות, אני אומר לך, מבחינת חילוני, שבא מבית דתי, חרדי, זאת כל משפחתי, כי מהצד האחר אין לי כלום, אני יכול להגיד לך שאותי, אני חושב, פגע. מה הכוונה? הכוונה היא שאם אני רואה שהלוויה של רב משתיקה, זאת אומרת, משתקת את מדינה שלמה על כל ההיבטים, ואחד הדברים, אני חושב, שאני אתמול לא באתי לפה, כי פחדתי שאני לא אוכל לחזור בשעה סבירה חזרה הביתה. כמובן שהכל היה, איך אמרנו, הפוך על הפוך. אז שקורה כזה דבר, אני חושב, בהיות האדם צנוע, נחבא אל הכלים, אז אני חושב שתעשה את ההלוויה, אני בטוח שאם זה היה תלוי בו, הוא לא היה רוצה הלוויה כזאת. אני ב-100%, אם אפשר היה, כמובן, לשמוע את דעתו, אבל אני חושב, כמו שאלו שסובבים אותו, הפיקו ממנו הרבה יותר, אולי, ממה שהוא, אוקיי? בנושא הזה, כמובן שהוא לא רצה, הוא לא היה סלב, אבל הסובבים אותו, היללו אותו והרימו אותו והלכו לכיוונים של, אני חושב, של הרשתות החברתיות, בלי לפגוע כמובן ברב. אני חושב שאתמול, מנקודת המבט שלי, אני חושב שאם זה היה צנוע, זה היה, רגע, אני אגיד לך, שי, זה היה יותר מחבר אותי מאשר מרחיק אותי, או מרחיק הרבה מאוד אנשים, אבל זה סיפור אחר, אתה יודע, זה... משהו שתלוי הרבה בציבור. מה? זה משהו שתלוי הרבה בציבור שרצה... איך אתה יכול לומר לאנשים, אנשים ששומעים על פטירתו של הרב, ואומרים, אני... לא עומד לי כוחי, אני מוכרח ללכת ולהיות... אבל אני אגיד לך, שי, אני אגיד לך, שי... היו אתמול כמעט... רגע, מתי הרב נפטר? בשישי לפני כניסת השבת. ממש לפני כניסת השבת. היה מספיק זמן, ואני אומר לך את זה, ביהדות, אדם שנפטר לפני כניסת השבת, לא דקה לפני... היה אפשר לקבור אותו במוצ"ש גם. לא, גם היה אפשר לקבור אותו ביום שישי, ואני אומר לך את זה... לא. ואתה שוכח מזה שכוחות משטרתיים... אבא שלי, ואימא שלי, קבורים בחלקת הרבנים,
בהר המנוחות בירושלים. אבל דודו, הרשויות עצמם, רגע, אני יודע שאני זה, אבל מותר לי גם, זה בסדר, אני לא... אנחנו מנהלים, כן, אנחנו... לא, לא, אבל מעבר לזה, שנייה, עוד נקודה. אז אני יודע ששניהם נפטרו בימי שישי. באיזה עיר הם נפטרו? נפטרו בתל אביב. בסדר. רגע, אבל נקטרו בירושלים. תן לו את הטיעון, כן. זה היה עושה מאומה שהייתה מבינה לחירוש שבת. כוחות הרשויות והמשטרה רצו להיערך לדבר הזה ולא רוצה שהם יערכו בשבת. הרי הרב נפטר נגיד ב-2, 3, 4, לא? אוקיי, נגיד. השבת נכנסה 6 ו-10, מה ש... לא, לפני זה, 5 וחצי, 5 וחצי. שעון חורף, סליחה, שעון... שעון חורף, ממש. 5:27. סליחה. אז היית אומר, הרב נפטר, הלוויה עוד שעתיים, היית יכול לייצר פה אירוע... לא צריך להגיב. לא, אבל לא צריך להגיב. שי, זה מה שאני מנסה לומר. לא צריך היה להגיב, צריך לעשות... אבל בסדר, זאת דעתי. חברים, זאת דעתי, אני שמח שאני יכול להגיד את הדברים, זה בסדר. אז עוזי, מבין כולנו, נכח אתמול בלוויה, וגם הוא סיפר לי לפני השידור, שהוא אפילו יצא לפגוש את הרב יותר מפעם אחת. אז גם ספר לנו על הלוויה אתמול מנקודת המבט שלך, וגם על ההיכרות שלך עם הרב, כמה מילים. אני הלכתי להלוויה כי גם במידה מסוימת מהכרת הטוב, מהמפגשים שהיו בינינו, אבל בעיקר בגלל שזאת לדעתי היהדות האותנטית. זו הייתה הדרך שלי גם להיות עם האנשים, אבל גם להגיד, שימו לב, שאנחנו מתאמצים היום לעשות מהיהדות, אומרים, זה המצווה הזאת, זה הומניזם, נסים לעשות מנה איזה משהו כזה כללי, לא, כן. אנחנו יהודים, זה הלאום שלנו, נכון, זה גם הדת, אבל זה גם הלאום שלנו, ומי שלא רוצה, בעיה שלו. כן, יצאנו להיפגש הרבה פעמים, אני באיזה קונטקסט? זוכר, באיזה קונטקסט? בעיקר, קונטקסטים מאוד מעשיים, למען האמת. זאת אומרת, כי אני לא הולך בשביל לקבל ברכה וכו'. לא הורגלתי בזה. כשהייתי יושב ראש מפעל הפיס, אז זה היה זימון שלו, בגלל שעשינו מהלך מאוד גדול של חיבורים תורניים, פרס על חיבורים תורניים. זה הביא למצב שכותבים כל שנה על תחרות די צנועה למעלה מ-1,000 חיבורים תורניים. וכיוון שזה הצליח, אז הדתיים לאומיים, זה התחיל עם החרדים, הדתיים לאומיים, אחר אורי אורבך כתב לי, כולו נעלב וזה, זכרו לברכה, למה לא אנחנו? אמרתי, בוא נעשה ביחד, אמר לא ילך ביחד. אז יש לחוד תחרות לדתיים לאומיים, ואז באו נשים מבית יעקב מירושלים, ואמרו, נשים חרדיות, ואמרו, כן. אנחנו רוצות גם, וגם אמרו, אנחנו לא רוצות ביחד, לא באנו לעשות מאומה. והתוצאה היא שכותבים עכשיו למעלה מ-1,500 חיבורים תורניים על תחרות. מדהים. ואז הוא בא, שאלתי, למה אתה עושה את זה? אז אני ככה גייסתי את החלק היהודי וזה, אמרתי לו, כתוב, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר, אז אנחנו תומכים ומאושרים. היה מאוד מרוצה מזה, ודיברנו בעיקר על... אני הרחבתי את זה בעקבות זה, מ-10 פרסים ל-12 גם עניין שבטי ישראל וכו' וכו'. איזה אדם אתה פוגש מההתרשמות שלך? חד מאוד, מופנם כזה, מדבר בשורות קצרות מאוד, לא היית מביא אותו פה לפאנל. רגע, ביידיש או בעברית? לא, לא, בעברית. עברית חרדית, כן. אבל משפטים קצרים יחסית, והוא מביע את דעתו כל הזמן, יש לו גם ספר ליד, הוא לא שהוא לוקח את זה מהספר, אבל אם לרגע יש איזו הפסקה בין לבין, הוא מיד חוזר ללימוד שלו, וזה הייתה פגישה אחת, פגישה אחרונה, דווקא הוא אמר, תראה, אנחנו כבר מכירים וכולי, באנו עם שני אג'נדות מתנגשות במידה מסוימת. אני אמרתי לו, התחלתי ואמרתי לו, כפי שאתה יודע, בעיר שאין בה תלמידי, בעיר שאין בה שומרים, תלמידי חכמים מצווים לשמור בה. זה הרמב״ם. אז הוא אמר, יפה מאוד שאתה יודע את הרמב״ם, אבל אצלנו דווקא יש שומרים. בקיצור, למה אתה דווקא מתענה לאברכים שלי?
בקיצור, אני באתי עם יחד בבנק, אז יחד בטנק, והוא בא לגונן על זה, וכיוון שאני לא בעד לעשות את זה בשום צורה כוחנית, אלא רק בשכנוע, אז זה לא הלך, ושנתם את זה מרוצים, והוא בסוף ככה עשה לי ככה, אבל לא בשביל ברכה, יודע שאני לא בענייני ברכות, הוא אומר לי, למה אין לך זקן? אמרתי לו, אין לי זקן, כי אני לא הורגלתי בכך, וגם אשתי לא מתפעלת מזה. הוא אומר, חשוב שיהיה זקן. אמרתי לו, זה לא מדאורייתא, וזה לא פסיקה, אני מקווה. אמר לי, לא, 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 וכולי, והסכמנו לא להסכים, אבל עם הרבה מאוד כבוד והערכה שלי, זה מראה איך בן אדם נהיה מנהיג, לא הייתי אומר שלא בדיוק ברצונו, אבל הוא לא נידב שום דבר, הוא לא פעם אמר, אני לא ראיתי אותו פעם בא למישהו ואומר, בוא אני אברך אותך, כמו שרבנים כן עושים איזה. הוא, שאלו אותו שאלות, אז הוא ענה, שאלו אותו לפעמים, למה אתה אמרת לזה כך ולזה כך? הוא פחות או יותר אמר, ככה הבנתי. בהמשך הדברים שלו, רציתי לומר שאבא שלי לקח את בוז'י הרצוג, שהוא היה יושב ראש האופוזיציה ב-2017. בשעתו, כן. אז הוא לקח אותו, הוא ביקש ממנו להגיע לרב חיים קניבסקי, אז הוא היה אצלו והוא מראה לו את הספר של סבא שלו, בוז'י. אז הוא אומר לו, דן זיידה עוד גאה, הבורד מתפייס, לסבא שלך היה פאות וזקן. זה ממש היה לו חשוב העניין הזה של הזקן, ו... אני הייתי אצל הרבנית בת שבע, אצל אשתו, אז היא גם אמרה לי, במה את רוצה שאני אברך אותך? זאת אומרת, היה את הפתיחות הזאת, היא ידעה שאני יצאתי מהעולם החרדי, היא ידעה שאני לא חלק מהם, היה את הפתיחות לשאול אותי במה, אמרתי לה, בבעל לא, אז היא אמרת לי, אז במה כן? אמרתי, פרנסה, הצלחה, אז היא אמרת לי, לך פרנסה, הצלחה. הוא היה מרוצה ממך, זה ככה, מה שמעניין, מי שקצת, שוב, אני חובב היסטוריה, מי שמכיר משל את הפוליטיקה, נגיד, בתוך הוותיקן, להיות האפיפיור, הרי איזה מרחץ דמים פוליטית לאורך ההיסטוריה. יש תחושה, בטח בציבור הליטאי, באמת, ההיררכיה היא ברורה, מעמדך לפי גדולתך בתורה ושיעור קומתך ושיעור רוחך. אין את התככים האלה, אין את הפוליטיקות האלה, אין את ה... גם הדיאלוגים, הרי בזמנו הכנסייה הופכת לדברים הפוליטיים המרכזיים. שי, נראה לי שאתה סובל מ... או נהנה מתום נעורים. אז הלוואי, הלוואי. מה שהוא אומר זה נכון לגבי... לא, בוא נסכים שהחצרות... כי יש את המחבלים ואת הסון. החצרות, זהו. אבל יש את החסידים ששם בעצם היררכיה מאוד ברורה. מאבא זה עובר לבן, ולרוב, אתה יודע, כמו פטריות אחרי הגשם, קוברים אחד, יוצאים כמה... זה כל רגע מתחדש, וכל רגע יש חסידות חדשה, זה נורא מעניין. אצל החסידים זה הרבה יותר אקשן. אצל הליטאים אין כבר כל כך על מי להישען, לצערם, צריך לייצר חדשים. אגב, עכשיו, כשממשיכו ב-98, כאמור, באמת, באמת, בעזרת השם, שיאריך שנים ושיזכה לאריכות ימים, אבל הבנתי שיש וקום מסוים. אם חס ושלום הוא יעזוב אותנו גם, יש בעיה למצוא את ה... לא מדברים על דברים. כיוון שאני הייתי גם אצל הרב אדלשטיין כמה פעמים, נאחל לו בהצלחה. כן, בינתיים הוא יהיה זה שימשיך את דרכו, אבל מדברים על הרב לנדו, יש כמה שמות כאלה ש... לא, השאלה היא, כי למשל, אצל חברינו חרדים, יוצאי עדות המזרח, מה שנקרא, חלקתו של הרב עובדיה, בלי לפגוע בשום צורה בכבוד הרב, יש איזה חלל, נותר חלל גדול. נותר חלל גדול, בלי לפגוע כמובן. גם שמשה נשאר על הר נבו ויהושע הוביל את בני ישראל לחצות את הירדן, אז מצאו אז את האמירה הנכונה, אמרו פני משה כפני החמה ופני ישוע כפני הלבנה. הם רוצים את ה... זה ממלכת היום, ממלכת הלילה, שלהם יש להם כבוד, ידעו שמשה... החמה היא מקרינה את תורה, והלבנה היא בסך הכל מחזירה אור. אבל אתה יודע, זה לפי רמת... אבל גם כאן... זה לפי רמת הפתיחות, כי אצל הספרדים יש יותר פתיחות, הם יותר ככה עממיים, יותר מעורבים, אז הם פחות יכולים למלא את החלל, אבל נגיד כך, בוויז'ניץ נגיד, כשנכנס האדמו"ר, נכנס האח שלו גם נהיה האדמו"ר, אז כל אחד תופס את מקומו, והם כמו עדר, הם הולכים אחריו. זאת אומרת, זה מאוד תלוי כמה הפתיחות שלך מבחינה חרדית,
אז הליטאים יהיה להם יותר קשה. אי אפשר יהיה להיכנס לנעליים שלו באמת, ונכון שיכולה להיות משבר בזה, אבל מה נגיד, עם ישראל חי. עם ישראל חי, ושוב, אגב, אנחנו מדברים הרבה על זה שהימין הישראלי רדום, והימין הישראלי לא יודע להניע מהלכים ברחובות. כן. והנה אתמול, שוב, אני שב וחוזר לזה, כשיש רצון, הגויים אומרים, when there's a will, there's a way. מי שרוצה, מוצא. ואתמול כמעט מיליון איש רצו, ומצאו. אומרים גם, if there a will, there are relatives. וזה. אבל... תראה, זה לא שהניעו מהלך, שי, זה לא שהניעו מהלך, זה מה שיפה בזה. אנשים לא באו, זה אפילו לא המחאה החברתית הזה, לא באו בשביל להשיג משהו. אין שאלה, ולכן זה מרשים עוד יותר. ולכן זה לא דבר מנועל, זה דבר מתנהל. אין ספק, אבל הפוטנציאל שמגולם בציבור הזה, הוא פוטנציאל שאנחנו בישראל לא מתקרבים להבין אותו. החילונים הם גיבורי מקלדת, הם יושבים אחורי המסך. זה רק אולי מדגים שכאשר מתרחש אירוע שבאמת נוגע בנימי הנפש, האנשים יוצאים. אז כנראה שה-50 מיליון של גלעד וזה, זה לא מספיק נוגע בנימי הנפש, ואנחנו מוכנים שינצלו אותנו והכל טוב. אני אתמול קיבלתי מסר שיש פה קהילה אדירה בישראל, בעלת עוצמה רוחנית אדירה, וגם עוצמה בשטח אדירה, ואנחנו בישראל מחמיצים אותה לצערי עדיין לגמרי, וכשאנחנו נממש או נגלם את הפוטנציאל, נצליח להבין את הפוטנציאל האדיר שגלום בקהילה הזאת, ידעתי ישראל תקפוץ מדרגה בכל כך הרבה קומות. כל השנים עושים טעויות מבחינה פוליטית כולם. אין ספק. כי אם אתה לוקח אדם שהוא עם כיפה סרוגה, וביניהם זה כיפה סרוכה, אוקיי? ואתה שולח אותו לעשות איתם מסע ומתן, אז אתה מראש הולך לכישלון. תשלח מישהו חילוני, הם יקבלו אותו בזרועות פתוחות. זאת אומרת, צריך להבין מול מי אתה בכלל עומד ומדבר. יש הרבה מאוד דברים בעניין הזה. וזה טעות ש... אז אנחנו נצא להפסקת פרסומות. בשלב הזה נגיד שלום ולהתראות ותודה לעוזי דיין, נכון? עוזי דיין. פולסמן, גם אתה ממשיך לך לדרכיך הפיננסיות. בולשטיין, אתה ממשיך גם כן? אנחנו נראה מה הנושאים שיעלו על הפרק. בולשטיין משאיר את זה פתוח, אבל רוזנגרטן והייטי... אני מזהה פה מסע ומתן. עד הסוף. הוא תכף יצא בנאום בכיכר הבימה לכנסת, איזה בולשטיין, תכף יעביר מסר לאומה. אנחנו נחזור מיד עם נאומו של אריאל בולשטיין לעם בישראל, זה יהיה אבל מיד אחרי הפרסומת.